אני מודה לכל מי שנתן לי אי פעם פרס, ואני לא רואה את זה בכלל כמובן מאליו, אבל אני אומרת, צריך לקחת את זה באמת בערבון מוגבל. סרטים מאוד מאוד טובים, לפעמים לא זוכרים. שלום לכל המאזינים והצופים, וברוכים הבאים לפודקאסט הטוב, הרע והמצלמה, מבית היוצר של בית הספר לקולנוע מעלה בירושלים. כל פרק יתארח פה בוגר או בוגרת של מעלה, וננסה להיכנס לנעליים שלהם, ולהבין מה זה אומר להיות קולנוען בישראל ובכלל. אני יונתן גרובר, ואני שמח לארח היום את אביגיל שפרבר. אביגיל סיימה את לימודיה במעלה במגמת קולנוע בשנת 98 עם 2 סרטי גמר, 4 נכנסו לפרדס והסרט התיעודי בית התה של יאן. ומאז יצרה סרטים רבים כצלמת, בימאית וכמפיקה. זוכת פרס האקדמיה על סרטה התיעודי ענבל פרלמוטר אם זה נגמר. זוכת פרס פורום היוצרים הדוקומנטריים על הסדרה אסירות ששודרה בכאן 11. וזכתה לאורך השנים בפרסים רבים בפסטיבל דוק אביב ואף ציון לשבח בפסטיבל אידפה. בין יצירותיה התליין, סופר וומן, תקופת מבחן ועוד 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 ועוד. והיום היא כאן איתנו. מה נשמע? בסדר, יחסית. יפה, אני מקבל הרבה תשובות לאחרונה של בסדר, יחסית, ובהתחשב בנסיבות. זה קשה להבין מה שלומנו בכלל. זה קשה בכלל השאלה הזו. נכון, נכון, כן. השאלה הכי סתמית בעולם הפכה להיות השאלה הכי נפיצה בעולם. מאיפה את באה? מה את עושה היום? אנחנו מתחילים מההווה. ואחרי זה נצלול ככה למה זה אומר. אז היום אני גרה בתל אביב. אני אימא ל2 בנים, ואני עושה סרטים. כרגע יש 2 סרטים תיעודיים שאני מפיקה, ועוד סרט קצר שאני מפיקה ומצלמת, ויש עוד דברים שהם בפיתוח, ונראה אם הם יקרו. בדרך כלל זה כך. אז יש כזה 2 סירים כזה עם אש גבוהה, כמה סירים עם אש נמוכה, את אומרת, הכל זה. אני אגיד שלפני שצילמנו, אז אמרתי לך, כן, אנחנו מתחילים, אני שואל אותך על ההווה. ואמרת שזה שאלה קצת מעצבנת לפעמים. כן. נכון? כי, למה? בדרך כלל זה מין, כאילו, כתבות יח"צ כזה של אחרי פרסים, או כשסרט יוצא, אז המראיינים שואלים, אז על מה את עובדת עכשיו? עכשיו סיימתי, עכשיו כאילו תנו רגע לנשום, לחשוב מה נעשה הלאה, זאת אומרת זה, כאילו כל פרויקט כזה, בעיקר אני עוסקת בדוקומנטרי, וכל פרויקט כזה זה בדרך כלל בין 2 ל4, או סרט על ענבל פרלמוטר לקח לנו 8 שנים לעשות, אז כשמסיימים אותו, גם לא באמת מסיימים, כי עכשיו יש את כל ההפצה, ופסטיבלים, והקרנות, וגם צריך רגע לנשום ולהבין לאן אנחנו רוצים להמשיך. רגע לשהות בזה שסיימת משהו. כן, ואולי גם ליהנות מזה סוף סוף. אז על מה עכשיו בעצם אנחנו מדברים? מה הדבר שממנו את לוקחת אוויר מענבל פרלמוטר או מפרויקט כבר אחר? השנה שעברה הייתה מבחינתי שנה מאוד מאוד טובה, וגם חגגתי יום הולדת 50, וגם זכינו באמת עם ענבל פרלמוטר, גם בפרס אופיר וגם בדוק אביב, והסרט שלושתנו זכה בפסטיבל ירושלים, גם בפרס הגדול, וגם עוד 2 פרסים. מכרנו את הסרט ליל כלולות, סרט שהפקתי גם ל-BBC וגם לארטה, ועשינו... תני מילה על הפרויקט הזה, מה זה? ליל כלולות זה סרט דוקומנטרי על ליל כלולות בחברה החרדית. הבימאית של הסרט זו רחל אליצור, סרט מאוד מאוד חזק בעיניי, ואני גם מאוד אוהבת אותו, כי גם צילמתי אותו, ואני מרגישה שהיה לנו שם באמת אתגר מאוד גדול מבחינה צילומית, כי האנשים שהתראינו לא יכלו להיחשף. וככה המון זמן חיפשנו את השפה הקולנועית שתוכל לספר את הסיפור הזה, בלי לחשוף את האנשים שמדברים, ואני חושבת שהגענו למשהו מעניין. אז הסרט יצא, היה... מעניין, זאת אומרת, בחברה החרדית מוכנים לדבר אם לא נחשפים? זאת אומרת, כן? רחל בעצמה חרדית, והאנשים, אני חושבת שבזכות גם האמון שהיא יצרה איתם, והעובדה שהיא חרדית, וגם בזכות העובדה שהתחייבנו שלא יזהו אותם, הם דיברו ובאמת נחשפו מאוד, בצורה מאוד מאוד אינטימית. אני חושבת שחלק מהעניין באמת שלא הייתה שם מצלמה, זה רחל
מישהו התראיין לבד עם מכשיר הקלטה, ובאמת אני יכולה להגיד שהיא סיימה להקליט, ועוד עדיין לא ידענו איך נצלם את הסרט, ומה נעשה עם החומרים, אבל ידענו שיש לנו חומרים מאוד חזקים, ואמרנו בוא ננסה לערוך רק את הפסקול, ננסה להבין מה הסיפור. היו, אני חושבת, 8 או 9 ראיונות של גברים ונשים מאוד מאוד חזקים, ורחל ישבה בחדר עריכה עם נועית גבע, והם ערכו 90 דקות של רק פסקול. וישבנו וצפינו במסך שחור, והקשבנו. ואמרתי להם, זה מדהים, לא צריך לצלם כלום, כי ככה זה הכי חזק. תוצאיתי סרט פודקאסט או משהו. קיצור, כאילו מאז ועד שסיימת את הסרט, בעצם רק ניסינו באמת לפצח איך התמונה לא תקטין את הסאונד, אלא תיתן עוד משהו. ובסוף באמת צילמנו מאחורי הקלעים של חתונות. את כל התעשיית החתונות בבני ברק, היינו בכמה ימים בבניין שהוא אולם שמחות שיש בו כל ערב איזה 8 חתונות. פס יצור, כן. וצילמנו, זאת אומרת, צילמנו הכל, גם תפירה של הסמלה וההכנה של החלה הגדולה הזו, אבל גם ממש את מאחורי הקלעים שם של הכנת האוכל, וממש כל מה שקורה, ואיכשהו באמת יצא סרט מאוד יפה, וגם יש לו באמת הצלחה. אז הוא נמכר לארטה, שהוא כבר, זאת אומרת, עשינו גרסה עם דיבוב לגרמנית וצרפתית. וואלה. והוא כבר שודר בגרמניה ובצרפת, ועשינו עוד גרסה ל-BBC שהיא קצת שונה, ארוכה יותר, היא 90 דקות, שתשודר באנגליה, וסרט בפסטיבלים, באמת אחד הסרטים אני חושבת שבאמת מאוד מאוד מיוחדים. אז טוב, כל הדבר הזה היה להגיד שהייתה שנה מאוד מוצלחת, ואז הגיע 7 באוקטובר, וכאילו באמת הרגשתי שהעולם כולו קורס, ובשנה הזו, כמה חודשים אחר כך, אחותי אריאלה, שהיא הגיבורה של הסרט שלי, תקופת מבחן, מתה בנסיבות מאוד קשות, וממש הרגשתי שכל כאילו באמת מאיזה שיא מאוד גדול לשפל מאוד גדול, ועכשיו אנחנו שנה אחרי, ועדיין לא רואים כל כך את האופק. אני רק אגיד למי שמאזין, למי שצופה, בעצם את עשית סרט דוקומנטרי על אחותך, שקוראים לו תקופת מבחן. כן. וזה לתקופה שהיא ישבה במעצר, נכון? אני צודק? הסרט תקופת מבחן, אז הוא התחיל בעצם, זאת אומרת, הוא גם שודר ב-yes כסדרה, ובעצם כשיצאתי לדרך, התכוונתי לעשות סדרה על המשפחה שלי, שאנחנו 10 אחים ואחיות, כל אחד בחר את דרכו, וכולם יכולים לשבת סביב שולחן אחד, זה היה מין one liner שמכר את הסדרה. יפה. אבל כמו בחיים, וכמו בסרטים דוקומנטריים, לא, גם הסרט לוקח אותנו למקומות שהוא לוקח, ובעצם, כאילו, מסרט המשפחה זה הלך והצטמצם באמת שאריאלה היא הייתה מרכז של הסרט, כי באמת קראו לה הדברים הכי קיצוניים, ואני גם חושבת שיש משהו, אם נגיד, אם במשפחה שלנו כל אחד בחר את דרכו, או כל אחד יצא מה שהוא יצא, אז כל אחד הוא קצת אחר, אבל אז יש את האחר שהוא דתל"ש, ויש אותי שאני לסבית, ויש את אחותי שירדה מארץ. כמו שאני אומרת להורים שלי, כל אחד הוא הכישלון הפרטי שלכם באיזשהו אופן. אבל בסוף, כאילו, אריאלה היא, בוא נגיד, האחר היותר אחר. והייתה איזו הקרנה שעשו איתי אחרי שהסרט יצא עם מיכה גודמן, שהמשפחה, ההורים שלו הם חברים של ההורים שלהם, כאלה חברי ילדות, והוא אמר משהו מעניין, הוא אמר, כשאני באה בשבת בבוקר לבית כנסת באיחור, אז אני מנסה להיכנס שאף אחד לא יראה אותי, ואז אני רואה מישהו כזה מסתובב אחורה, ועושה לי ככה, ו5 דקות אחר כך, שמישהו נכנס אחריי, אז אני מסתכל עליו ועושה לו. אז
אז ככה כאילו אריאל, אז כשיש את האחר היותר אחר, אז כל האחרים פתאום מרגישים כבר חלק. אז כאילו, אז לא קשה לקבל את מי שדתל"ש או את מי שלסבית, כי יש את האחר היותר אחר. וזה הרגשתי שבעצם הסיפור של אריאלה מזכך את כל הדבר הזה של מה זה אומר אהבה בלי תנאים, מה זה הורות. המון שאלות שעולות כשבאמת, כאילו, אפשר להתווכח עם כשהבן שהיה אמור להיות רב הפסיק להיות דתי, אפשר להתווכח אם הוא כישלון או הצלחה, כי הוא דוקטור וזה. אבל קשה להתווכח עם ילדה שיושבת בכלא, להגיד, אוקיי, נכון, היא לא הצליחה בדיוק כמו שאנחנו רוצים, אבל בדברים אחרים היא ממש מוצלחת. אז אני אומרת, אני חושבת שהסיפור שלה בעצם מזכך המון שאלות שהסרט מעלה ביחס למשפחה. אני רוצה קצת להרחיב על זה. אנחנו פה באמת מדברים בפודקאסט הרבה על מאיזה מקום ניגשים כדי ליצור, ועל האתגרים ועל כל החוויה הזאת. ואחד מהדברים שעולים זה האם, בעיקר בדוקו, אבל לא רק בדוקו, האם, כמה זה נכון להיות מעורב רגשית, זאת אומרת, עד כמה מעורב רגשית אתה צריך להיות במה שאתה יוצר. זאת אומרת, האם לכתוב על משהו ממש ממש קרוב, או לעשות דוקו על משהו ממש קרוב, או שאתה צריך את ההפרדה הזאת. ומרגיש שבסרט הזה אין יותר קרוב מזה. נכון. זאת אומרת, הלכת על all in, מה שנקרא, על חיבור רגשי למה שאת יוצרת, גם בסוף את יוצרת סרט. מה יש לך להגיד על החוויה הזאת? זאת שאלה מצוינת, אבל אני חושבת כשאני מסתכלת באמת על הסרטים הדוקומנטריים שאני אוהבת, הרבה פעמים באמת הם באים ממקום אישי. אני חושבת שקודם כל כיוצרת, אני חושבת שזו חוויה חשובה לעבור. גם בשביל לדעת להיות רגישים יותר, אני אומרת, גם כצלמת, גם כמפיקה, גם כבימאית, לעבור את החוויה של להיחשף בעצמנו, הופך אותנו לאנשים יותר רגישים כשאנחנו באים לחשוף אחרים. ואני יכולה להגיד שלפעמים כשאנחנו עושים קולנוע, ובטח כשאנחנו סטודנטים, אבל גם אחר כך, אז אנחנו אומרים, הקולנוע מעל הכל. כאילו, אין אלוהים. האומנות היא מעל הכל, ואני אומרת לא, החיים הם מעל האומנות. כאילו, אני אעדיף לגנוז משהו ולא לדעת שמישהו ייפגע ממנו. אני זוכרת, אשר תללים, זיכרונו לברכה, היה מורה שלנו בשנה א', ואני זוכרת שהוא אמר לנו, אני עושה סרטים רק על אנשים שאני אוהב. זה לא משנה אם זה, והרגשתי ככה, באמת זה ליווה אותי מאוד בעשייה של הסירות, כי כשעשיתי את הסדרה הסירות, כאילו, מה שעמד לנגד עיניי זה שאנשים יצפו בסדרה הזו ויאהבו את הדמויות. כי אלה נשים שרוב החברה חושבת, כאילו, חושבת עליהם דברים רעים. הם פשעו, הם בכלא, יש סיבה. ולא רואים אותם, לפעמים בכלל לא כאנושיות. כשאנשים עוברים בתחנה מרכזית ישנה ורואים מישהי עם המזרק פה תקוע, זרוקה, לפעמים חשופה, פשוט יעצמו עיניים ויעברו למדרכה ממול. לא יראו פה בן אדם שזקוק לעזרה, אפילו לא ירימו טלפון לאמבולנס או לא יודעת, יניחו עליה סמיכה כדי שלא תהיה ככה חשופה. ממש כאילו מאבדות לפעמים את האנושיות שלהם, ואנחנו לא רוצים לראות את זה. עכשיו, זאת אומרת, אני זוכרת את המשפט הזה של אשר, כי אני אומרת, יש אנשים שעושים סרטים על דמויות שלא אוהבים. כן. הם רעות והם חושבים עליהם כרע. אני אומרת, זו בחירה. אני כדוקומנטריסטית, אני רוצה לעשות סרטים רק על אנשים שאני אוהבת. כי אני חושבת שכמו שאנחנו מצלמים אותם וכמו שאנחנו רואים אותם, ככה גם הצופים יראו אותם. ובטח בימים אלה זה קל להתחבר לזה שאנחנו צריכים להוסיף
בעולם האהבה, בטח. לא שנאה. תראי, הרזומה שלך באופן כללי, אני לא יודע, אולי יש לך קוצים בתחת, אני לא יודע איך הספק לעשות כל כך הרבה דברים. זה לא נגמר. זאת אומרת, אני רק אגיד, עשיתי איזשהו תחקיר, גם מבחינה קולנועית, גם לא מבחינה קולנועית, והקמת עמותות, ובית ספר שהיית חלק מהייסוד שלו והמון דברים. אז קודם כל, איך את רואה את כל הדברים שאת עושה בתור מכלול? זאת אומרת, האם יש לך כזה כובע של קולנוענית, ועוד כובע של אקטיביסטית, ועוד כובע של... או שהכל איכשהו ביחד, הכל, את חיה את החיים האלה של אני אעשה מה שאני רוצה עכשיו לעשות. איך זה עובד? איך מנהלים כאלה חיים? אני חושבת שהרבה דברים שעשיתי בחיים התחילו מהצורך, לא מאיזו החלטה או רצון. מההקמה של בת קול, באמת, מתוך זה שאני באמת כבר הייתי מחוץ לארון וחייתי את חיי בסוג של השלמה וקבלה, והתחלתי להיחשף לנשים דתיות שמרגישות נורא לבד ואין עוד אף אחד כמוהם, ובאמת, כאילו באמת במקריות, אמרתי, אוקיי, היא חושבת שהיא לבד, היא חושבת שהיא לבד, בואו נכיר ביניהם. אני רק אגיד לכל מי אני פה אחראי לפרשן את מה שזה. בת קול זה בעצם עמותה? כן. שהקמת לפני כמה שנים? זה כבר הרבה שנים. נראה לי קרוב ל-20. קרוב ל-20 שנה של לסביות דתיות. כן. נכון. ואת אומרת, זה התחיל עוד, מעט כמו שאמרת, מצורך שלך. אז כן, אני אומרת, מצורך, זה לא כל כך היה צורך שלי בעצם, זה היה באמת צורך של סביבה. אני עשיתי איזה קורס בתסריטאות, וכתבתי איזה תסריט שהיה בו סיפור אהבה של לסביות דתיות, והמנהלת זה היה בבית ספר לתסריטאות, עידית שחורי אמרה לי שרוצים לעשות כתבה על הבוגרים של הבית ספר, לא היה לי הרבה ניסיון גם בתקשורת, ומה שדמיינתי זה משפט על כל אחד שסיים, וביום לפני שיצאה הכתבה היא קראה לי לבית ספר לתסריטאות, ואמרה לי, תשמעי אביגיל, הכתבה לא יצאה בדיוק כמו שהתכוונו, אז אמרתי, מה זאת אומרת? אז היא אומרת, זה יהיה כתבה רק עלייך. אז אמרתי, מה... עכשיו, זה היה אמור לצאת בכל המקומונים של שוקן. היום אני לא יודעת כמה הם כאילו חשובים, אבל אז העיר, כל העיר היו מאוד מאוד מרכזיים ביום שישי. ועכשיו, בתקופה הזו, כאילו, זה היה ככה קצת אחרי שיצאתי מהארון, כמה שנים, אבל ההורים שלי אמרו, כאילו, בסדר, אנחנו מקבלים אותך, אבל לא לעשות מזה הרבה עניין. כן, וחכי, שהאחים שלך יגדלו, יתחתנו, לא לעשות מזה. ואני מאוד כיבדתי אותם, ואז כזה התקשרתי מהר לאמא שלי, אמרתי לה, הולכת לצאת כתבה, אני לא יודעת, אני לא חשבתי שזה יהיה ככה, אבל זה הולך להיות כתבה כזו. לא ידעתי שזה הולך להיות כזה עם תמונה גדולה שלי וכתוב בת הרב יוצאת מהארון, אבל... אחי, בלי לא מעודן. לא מעודן בכלל. לתוך הפרצוף. כן, אבל אמא שלי הפתיעה אותי ואמרה, יופי, זה חשוב, שיראו שיש משפחות שהן מקבלות וזה, אבל כמה דקות, היא אמרה, אני אתקשר להגיד לאחים שלך, ואחרי כמה דקות היא התקשרה ואמרה, אחותך שרה, שבדיוק התארסה, היא מאוד מאוד לחוצה, הם לא סיפרו להורים של שמעון, בלגן, הם נסעו לשם, נסעו להורים, כי מחר זה, עכשיו אמרתי לה, זהו, העיתונים מודפסים, אין מה לעשות. נסעו להורים שם, וסיפרו להם, וההורים היו אחלה, בסדר, התקשרו להורים שלי, אמרו להם, אנחנו אוהבים אתכם, הכל היה בסדר. אבל בעקבות הכתבה הזו, באמת התחילו איכשהו נשים דתיות להגיע אליי, זה לא היה מאיזה תוכנית. לא יודע, אתה מספרת דברים כלאחר יד כזה, כאילו זה קורה, זה מרגיש שאת מפיקה בדם, זאת אומרת, יש צורך, אז בוא פשוט נפיק. אני דווקא לא מרגישה שאני מפיקה בדם. אני רואה, את מדברת כאילו כזה, כן, היה לי ילד, אז הקמנו בית ספר, והיה עמותה, אז הקמנו עמותה, מה זה לא נורא, כאילו, זה מדהים. אני חושבת שאני לא כזו מפיקה בדם, אני דווקא מרגישה שזה... שיש לה פה רשימה של כל הפרויקטים שהייתה חלק ממנה, למי שרק מאזין, היא עשתה פה רשימה לפני של מה היא בימה, מה היא צילמה, מה היא הפיקה, זה מטורף, זה מלא דברים. אבל אני אומרת, זה טוב, גם באמת, נגיד הרבה דברים קרו מתוך באמת צורך להתפרנס, כי גם כשעובדים על משהו שנורא רוצים,
תוך כדי צריך להתפרנס. אז אני אומרת, באמת, חלק מזה זה, אני אומרת למזלי, שאני יכולה לעשות כמה תפקידים, כי באמת, אני חושבת שכבימאים מאוד מאוד קשה להתפרנס רק, אני לא יודעת, אולי, טוב, אני לא מדברת על כולם, אבל אני אומרת, כבימאים, אם באמת כל פרויקט לוקח בדרך כלל, עד שגם מגייסים כסף וגם מצלמים וגם עורכים לפחות איזה 4 שנים, אני לא חושבת שאפשר לחיות מזה. אז צריך לעשות תוך כדי עוד דברים. אז גם אני חושבת שכל הזמן צריך שיהיה עוד משהו לדבר הבא, אבל לי למשל, נגיד הפרנסה השוטפת היא הצילום, כי זה משהו גם עד היום, זאת אומרת, עדיין מצלמת הרבה? אני מצלמת פחות, כי יש לי פחות זמן, אבל אם יש פרויקט שהוא באמת מעניין גם צילומית, אז אני שמחה לצלם, זה גם באמת כיף לי, ויש משהו מאוד משחרר לבוא כאיש צוות, ולא, בלי לדאוג זה נראה לי פיזית הכי קשה, אבל נפשית דווקא הכי פחות מסטריס מבין כל שאר התפקידים, לא? נכון? כן, יש בזה משהו של יום צילומים, בסוף היום אפשר להוציא חשבונית, ולשכוח מזה שיסתדרו בעריכה. כמו ראש קטן, אחת לכמה זמן, לתת איזה ראש קטן. כן. כן, אני חושבת שהרבה אנשים מתפרנסים מללמד, או גם אני לפעמים לקטורית בהקרנות, כל מיני דברים אחרים שאפשר להתפרנס מהם. כן. בוא נלך ככה, באמת יש לך הרבה פרויקטים שעשית, חלק ביימת, חלק צילמת, חלק הדפקת. האם את זוכרת פרויקט אחד שהוא היה מאתגר באופן מיוחד? שהוא נכנס לך לקישקה באופן של כזה, אוקיי, צריך לפצח אותו יותר מהאחרים. האם יש משהו כזה שעולה לך? כל סרט הוא מסע בפני עצמו. גם התליין, שזה כבר לפני 15 שנה עשינו אותו. גם אני אגיד במילה, התליין זה בעצם סרט דוקומנטרי שעוקב אחרי התליין של אייכמן, אדולף אייכמן. כמובן, אדולף כן, אותו עוד לא. עדיין לא. אז שלום נגר, בעצם פגשנו אותו, עשיתי את הסרט עם מי שהייתה אז בת זוג שלי, נטלי בראון, ושמענו את הסיפור שיש שוחט, שהוא האיש שתלה את אייכמן, ואמרנו, וואו, זה מעניין, איש כאילו שהיה תליין והפך לשוחט. חיפשנו אותו, שמענו, כאילו באמת חיפשנו, הגענו לאח שלו בקריית ארבע, ובסוף הגענו ופגשנו אותו, ופעם הראשונה שפגשנו אותו, ממש הרגשנו שפגשנו את הפורסט גאמפ הישראלי, שהוא כאילו היה בכל האירועים החשובים, אבל תמיד מחוץ לפריים. כשהתחלנו לעבוד על זה, אז לקחנו את חומרי הארכיון של משפט אייכמן, וברגע הראשון ראינו כזה שוטר שיושב ליד אייכמן עם שפם כזה, ואמרנו, זה שלום. המשכנו לראות, והם מתחלפים, והם כולם נראים כמו שלום. ואז הבנו שכאילו זו הייתה ההפנה של השוטרים, השפם הזה. הפנת השלום. אז כן, וזה לא הוא. כי הוא באמת לא מצולם, כי הוא לא ישב לידו במשפט, הוא שמר עליו רק בכלא. אז הוא באמת היה מחוץ לפריים. וכמובן לא צילמו את התלייה. ואז, זאת אומרת, הסרט באמת, הוא לא רק עליו כתליין של אייכמן, הוא היה סוהר, ובכל, ככה אני מרגישה, בכל מקום שהייתה לו בחירה, הוא בחר בבחירה האנושית. הוא היה בעצם בהקמה של קריית ארבע באיזשהו אופן, ובסופו של דבר הוא היה במערת המכפלה בזמן של הטבח של ברוך גולדשטיין, ושם בעצם הוא עזב את קריית ארבע. הוא מספר שהם שמעו דפיקות, וזה היה ברוך גולדשטיין, אחרי שהם שמעו יריות ודפיקות, וזה היה ברוך גולדשטיין שניסה לעבור לצד היהודי. הם חשבו שזה מחבל, אז הם בעצם החזיקו את הדלת, ולא נתנו לו להיכנס. כמו שאמרתי לך, באמת, כל סרט מאתגר. אז סרטים שצריך להביא חומרי ארכיון, זה
אתגר מסוג אחד. גם בסרט על ענבל היה לנו באמת אתגר מאוד מאוד קשה, כי למרות שזה לא לפני כל כך הרבה שנים, זה שנות ה-90, אבל בגלל שעוד לא היו טלפונים עם מצלמות, אז אין, כאילו, חוץ ממה שהיה בטלוויזיה, אין כמעט ארכיונים. אני רק אגיד למי שלא מכיר, ענבל פרלמוטר זה הסולנית של להקת המכשפות. נכון. שעשית בעצם עליה דוקו, על הסיפור הזה דוקו, על איך זה נגמר, איך זה התחיל, נכון? כן, סרט דוקומנטרי על החיים שלה ועל המוות שלה, ואנחנו ניסינו כאילו המון זמן בעצם לקבל כסף לפרויקט הזה, וכולם אמרו לנו, תביאו חומרים חדשים שלא ראינו וניתן לכם כסף. זאת אומרת, ענבל באמת ראויה לסרט, אבל תביאו משהו חדש. כן. ובאמת, אני חושבת שהפכנו את הארץ בניסיונות לחפש חומרי ארכיון, ולא מצאנו. וכאילו, המזל שלנו, וזה באמת לא, זה לא רק מזל, זה באמת הרבה חיזור ויחסי אנוש, אבל כשהצלחנו ליצור קשר עם מיכל מולכו, שהיא בת זוג של איריס, אחות של ענבל, שכולם אמרו לנו, כאילו זאת הבעיה, בגלל זה לא עשו עדיין סרט על ענבל, כי איריס לא מוכנה לתת חומרים, ומבחינת איריס זה שהיא לא מוכנה לתת משהו, שענבל לא הסכימה בחייה, והיא היחידה שנשארה במשפחה הזו. אחרי שכבר ערכנו מין רף יחסית מתקדם של איזה 2.5 עם ראשים מדברים ומסוג של סרט דוקומנטרי קלאסי. אני התקשרתי למיכל לשאול אותה שאלה באמת טכנית של תאריכים, זה קרה לפני זה, והיא אמרה לא, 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 זה ככה, ואמרתי איך את יודעת, והיא אמרה מהיומנים. אמרתי, יומנים? אז מה זאת אומרת? זאת אומרת, כן, יש לנו את כל היומנים של ענבל. אני אומרת לה, אז מה? לא, לא, אתם לא יכולים לקבל. בקיצור, משם התחיל דיון שלם, שבסופו של דבר הם הסכימו לשתף אותנו ביומנים, וזה פשוט הפך את הסרט, וממש יצאנו לערוך אותו מההתחלה. היה לנו כבר תאריך שידור, זה היה אמור להיות ביום יום השנה 25 למותה, ובאנו כן, באנו לגיא לוי, אמרנו לו, אנחנו לא יכולות... יש יומנים, מה, לא נכניס את היומנים? והוא אמר, לא, אין, אם זה לא ביום השנה 25 למותה, זה לא יעניין אף אחד. ואז ערכנו לו איזה קטע קצר עם יומן, והוא אמר, בסדר, אנחנו דוחים את השידור, ובזכות הדחייה הזו, הסרט גם השתתף בדוק אביב וזכה בדוק אביב, ובאמת הוצאנו את כל הראשים מדברים, הפכנו את כל הסרט בעצם לסרט שהוא מנקודת מבטה של ענבל. הקלטנו שחקנית, שזה גם היה מסע ארוך למצוא מישהי עם הקול המדויק, ושהיא באמת עשתה עבודה מעולה. לפני ה-AI את אומרת שהיום אפשר לעשות את זה בעברית זה לא עובד כל כך. עוד שבוע זה יעבוד. יכול להיות. אבל אני דווקא שמחה שעשינו את זה. כן, כן, גם אני שמח שעשיתם את זה. שלא עשינו את זה ב-AI, אבל כאילו באמת, ואז האתגר היה שאם אנחנו בשנות ה-90, אז שלא יהיה שום דבר שמצולם היום. אז באמת לחפש ארכיונים, גם אם הם לא ישירים, אבל של התקופה. האם יש לך איזה משהו שאת זוכרת, איזה תמונה, איזה שיעור, איזה רגע ממעלה שאת זוכרת? אני חושבת ששנה א' במעלה מבחינתי הייתה שנה הכי משמעותית. קודם כל, אני חושבת שהמעבר משירות לאומי, שבו במשך שנתיים כל המחשבה היא רק איך לעשות למען, אני שירתתי בפנימיה, אז כאילו בשביל הילדים, אנחנו קמים ב-6 בבוקר, אנחנו הולכים לישון ב-12 בלילה, וכל מה שאנחנו חושבים זה על האחר. פתאום אנחנו מגיעים למעלה, ואומרים לנו, תסתכלו פנימה, תחשבו על עצמכם, לא נתינה, לא עשייה, רק מה אני עוברת, מה אני מרגישה, מה אני רוצה להגיד, מה אני רוצה לספר, וזה מהפך, אני חושבת
שהוא בטח גם קשור למפגש של העולם הדתי עם העולם החילוני. המחשבה שצריך לחשוב רק החוצה, למחשבה שגם אני קיים. נכון. אז את זכית בהרבה פרסים. אחד מהם זה פרס אופיר, על הסרט על ענבל פרלמוטר. איך התחושה? האם את רואה בזה כמטרה? האם זה משהו נחמד? זה ליטוף אגו? זה משהו מעבר? איך את רואה את הדבר הזה? זה נחמד, זה בטח, אף אחד לא יגיד שזה לא כיף לזכות. אנחנו יודעים את זה מאז שאנחנו ילדים קטנים, וגם לילדים שלנו אנחנו יכולים לתת להם, הדבר הכי מטופש בעולם, וזה ישמח אותם כי זה פרס. אבל אני באמת, אני לא מייחסת המון משמעות לפרסים. כי אני מרגישה פסטיבלים ופרסים, זה כיף וזה טוב, וזה גם הרבה פעמים, כשמדובר בפרס כספי, זה מאפשר איזו נשימה לסרט הבא, ונגיד בפרסי פורום, אז חלק מהפרס הוא גם פרס פיתוח לפרויקט הבא. זאת אומרת, יש, ברור, יש לזה הרבה משמעויות, ולפעמים גם בקרנות, בגופי שידור, פתאום מתייחסים יותר ברצינות. פותח הרבה יותר דלתות. כן, אבל הפרס כפרס, אני באמת, אני לא מייחסת לזה, כי אני יודעת שיש בזה המון מקריות. גם כמי שלפעמים מאחורי הקלעים, לקטורית, הייתי פעם באיזה ועדת פרס, אחד אהב סרט אחד מאוד, והשני מאוד מאוד אהב סרט אחר, והם לא הסכימו, אז בסוף התפשרו על השלישי, ששניהם לא מאוד אהבו. אז אני אומרת, לפעמים באמת, וצריך לזכור, אני אומרת את זה כי באמת, בטח שסטודנטים ואנשים בתחילת הדרך רואים בזה משהו שכאילו מאשר אותם, או אם לא זכיתי אז כנראה אני לא מספיק טוב, זה ממש לא כך. באמת, יש טעם של השופטים באותו פסטיבל. באקדמיה יש באמת המון, אנחנו יודעים את זה, המון עניינים של קשרים ולכן אני אומרת, באמת, אני מודה לכל מי שנתן לי אי פעם פרס, ואני לא רואה את זה בכלל כמובן מאליו, אבל אני אומרת, צריך לקחת את זה באמת בערבון מוגבל, סרטים מאוד מאוד טובים, לפעמים לא זוכרים. נכון. בכל זאת, בוא נשאר על זה עוד קצת. בסוף פרס, מעבר, כל פרס כספי, זה דבר נהדר, זה תמיד כיף. אבל מעבר לזה, זה מין הכרה. נכון. ואני תוהה עד כמה הכרה, לאו דווקא כפרס, זה יכול להיות גם הכרה של ביקורת טובה, או של צופים, או באופן כללי, כשאתה יוצר משהו, עד כמה חשובה ההכרה מהצד השני, של הצופה, או של המבקר, או של כמה כשאת מוציאה משהו, את פגיעה, אוקיי, אני מחכה להכרה, שמישהו יראה ויגיד שזה טוב. אנחנו עושים סרטים כדי שיראו אותם. כן. אז באופן טבעי, ככל שיהיה לזה יותר קהל, יותר אנשים יראו ויחשפו, וזה מה שאנחנו רוצים. יש לי אח שהוא מבקר אומנות, ויש לנו ויכוח כזה. הוא חושב שגם כשהוא כותב ביקורת רעה, זה טוב לאומן, כי זה חשוב, עובדה שמבקר ביקר אותו. אני אומרת, לא, זה מעליב. עדיף כאילו שלא תכתוב מאשר שתכתוב. זכותם של אנשים לא לאהוב את מה שאני עושה. אולי אני לא מעריכה אותם אם הם לא אוהבים דברים שבעיניי טובים, אבל אני אומרת, יש דברים שהם קשורים לטעם, ולא כולם אוהבים את כל מה שאני עושה. זה בסדר מבחינתי. יש אנשים שלא יכולים לחיות עם זה, שלא כולם אוהבים אותם. בסופו של דבר, אז אני אומרת, פרסים, ביקורות, הרבה פעמים גורמים לחשיפה יותר גדולה של היצירה, וזה בסופו של דבר המטרה. אנחנו עושים סרטים כדי שאנשים יראו אותם, כל אחד מהסיבה שלו, זאת אומרת, אם זה עם איזושהי סיבה חברתית, נניח סרט גם שאני מאוד מאוד אוהבת, שהפקתי שלושתנו של הניה ברודבקר, סרט מאוד אישי שהיא עשתה על הבן שלה שהוא אוטיסט, גם סרט שזכה בהמון פרסים והמון פסטיבלים באמת בכל העולם,
ואני אומרת, בסוף יש לו מטרה, המטרה היא שאנשים יבינו משהו על האתגר של לגדל ילד אוטיסט, על האפשרות לשלב אותו בחברה. ליל כלולות, רחל עשתה אותו באמת מתוך החוויה האישית שלה, של ליל כלולות בחברה החרדית, לפעמים ממש זו חוויית אונס, וזה לא חייב להיות. אפשר לשנות את זה, זאת אומרת, במסגרת העולם היהודי וההלכה, זאת אומרת, היא לא קוראת בואו נחיה יחד לפני. זאת אומרת, יש אפשרות שזה יהיה יותר קל ויותר טוב. אז יש מטרה חברתית שעומדת מאחורי זה. כמו שדיברתי על אסירות, אז זאת אומרת, מבחינתי העובדה שמעל 1.5 מיליון איש צפו באסירות, זו המתנה הכי גדולה מעבר לפרסים. מקסים. אנחנו נסיים עם משהו אחרון, חלק אחרון, שקוראים לו שאלון מהבטן. והוא שאלון אסוציאטיבי. הוא 90 שניות סך הכל. נכון מה שנפתח שעון נעשה 90 שניות. אז אנחנו נעשה את זה שאלון אסוציאטיבי, שאלון מהבטן. אני אגיד משהו ותגידי מה שבא לך. זה יכול להיות מילה, וזה יכול להיות משפט, זה יכול להיות מה שבא לך. אין פה חוקים. אז בוא נתחיל עם קולנוע. מה האסוציאציה? מה האסוציאציה לקולנוע? אולי אפשר משהו אחר. אפשר משהו אחר. בוא נלך על סרט טוב הוא סרט שרואים אותו. כסף? נחמד. פרסום? פחות נחמד. ביקורת רעה? גם מבאס. אלוהים? חבר טוב. אכזבה? יש לא מעט. הוליווד? לא מעניין אותי. AI? לא מבינה בזה. בעוד 10 שנים? אני אהיה ממש זקנה. מצחיק אותי? הכלב שלנו חדש. כשאגיע לגן עדן אלוהים יגיד לי? אוי. אוי. זה מה שהוא יגיד או שזה היה למתיחת לשאלה? אולי. אולי זה מה שהוא יגיד. סדרת מופת? סדרת מופת, לא יודעת. כללה אהובה? לא, אין לי כללה. טיק טוק? אין. טוויטר? אני זקנה, לא. בסדר גמור, טוויטר? לא. חלום מקצועי? אני לא חושבת שהיה לי זמן לחשוב על זה. לפני השנה? לצערי, אני בשנה האחרונה מדפדפת בחדשות לראות אם הותרו לפרסום כאלה דברים. האם הכל נגמר ואולי אנחנו חיים בחלום? אולי. אולי. אביגיל שפרבר, היה לי ממש ממש כיף ומעניין. תודה רבה. תודה לך.